כוונו את הטלפון לצד שני, ככה סובבו אותו, כי זה מה שאני אומרת לעשות, אין מה לעשות. טעמתי חצי מזה, אין לי המון זמן, זה בדיוק דקה, אז טעמתי חצי מזה. תעשה יותר, אין בעיה. עכשיו רצינות, אימא, אני רוצה עליה. טעים. אני מסרסת את זה מהר, כי אין לי זמן. אני יודעת, אני קצת נורי. שמלו! מושלם. רגע. אוקיי. רגע. נו, מה הקטע? הבנתי שזה כן. כן. כי גם אני מעלה ככה. לא נשאר לי המון זמן, אז אני טוב את מלואים. אני אחיפת אותם שרופים. טעים גם ככה ועדיף שרופים. מאוד. טעים. עכשיו אני עושה לילוך מהיר, אני אוכלת ומזלת את הציור בהילוך איתי. זה לא נראה לי דקה. זה לא. בוא מושלם. 7 מתוך 10. זהו? זה מושלם. רק את הסוכרת הלב, על אין לי זמן, אבל כולם מכירים אותו וזה על ביי.